אז אני שמחה מאוד להזמין את פרופסור נורית גוברין. נורית היא פרופסור אמריטה בחוג לספרות באוניברסיטת תל אביב. היא מבחירי חוקרי הספרות העברית ופרסמה עד כה 20 ספרים וערכה 15, בין ספריה דבורה ברון, המחצית הראשונה, אשר יצא לאור בהוצאת מוסד ביאליק ב-1988, וכולל חלק על חייה ויצירתה של דבורה ברון, וכן אוסף של כ-60 מסיפוריה הראשונים, לרבות סיפוריה ביידיש, שפרסמו בכתבי עת שונים ולא נכללו בספריה. פרופסור גוברין זכתה בפרסים ספרותיים רבים, ביניהם פרס ביאליק לספרות יפה ב-1998, בשנת 2010 זכתה באות יקיר תל אביב ובפרס עיריית רמת גן לספרות למפעל חיים בספרות. לאחר פרישתה המשיכה ללמד באוניברסיטת תל אביב בחוגים לספרות ולתקשורת, בעצם עד 2018. מחקריה ומאמריה ממשיכים להתפרסם בכתבי עת ובעיתונות. היא ממשיכה למלא תפקידים באקדמיה ובחיי התרבות והספרות בארץ, להשתתף בכנסים מדעיים בארץ ובחול, ולתת הרצאות אורח במסגרות שונות. אני אספר לכם גם בסוגריים שנורית הייתה השנייה להעניק רשות פרסום לפרויקט בחייה, בעודיה בחייה, מיד אחרי דן אלמגור, שהוא גם בן המחזור שלה במקרה. זאת לאחר שהיא תרמה לנו רשות פרסום גם לכתבי אביה ישראל כהן. תוכלו לעיין בכתביה באתר שלנו, ופרופסור גוברין תישא דברים על דבורה ברון. נורית, בבקשה. אני מקווה ששומעים אותי וגם רואים. שומעים? שומעים אותך, רואים פחות טוב. צריך טיפה שם להרים את המצלמה, אבל נקווה לטוב. יופי. זה מה יש. אוקיי. אני מדברת על דבורה ברון. שומעים בכלל? כי אני לא רואה את עצמי. שומעים, שומעים נורית. דבורה ברון היא הסופרת העברית הראשונה החשובה. חברה שוות זכויות וחבורת הסופרים העבריים הנחשבים שהטביעו את חותמם על הספרות העברית בתחילת המאה ה-20. יחד עם ברדיצ'בסקי, ברנר, שופמן, גנסין וברקוביץ', אם נזכיר חמישה שמות בלבד. דבורה ברון היא גם האם הגדולה של הסופרות העבריות. ממנה מתחילה שושלת הסופרות, שכולן הושפעו ממנה, המשיכו אותה כל אחת בדרכה. דבורה ברון הכניסה לספרות העברית את זווית הראייה של האישה, בד בבד עם דרך הכתיבה המתבססת על היכרות עמוקה עם המקורות היהודים המסורתיים, ויכולת מופלאה של התחתם יחד לסגנון כתיבה אישי ואינטימי, רענן ומשוחרר מן המליצה, אך עוצר בקרבו את מעמקי הלשון העברית לדורותיה. היה לה הזכות שאביה הרשה לה ללמוד כבן בחדר שהוא ניהל ממקומה בעזרת הנשים, ולכן היא ידעה עברית מילדותה. הספר פרשיות שיצא ב-1951 הוא הספר הידוע והמוכר מכולם, והוא כולל 43 סיפורים. היא כינסה בו את מרבית סיפוריה החשובים שהיא בחרה לכנס, אבל השמיטה 60 סיפורים מוקדמים שפרסמה בכתבי עת שונים לאורך שנים, שאותם כינתה סמרטוטים, והיא פסלה אותם מכינוס. בספר שלי עליה שאת הזכרת קודם, דבורה ברון המחצית הראשונה, שיצא ב-1988, כינסתי את כל הסיפורים המוקדמים, את כל המרכאות סמרטוטים, וקל היום להגיע אליהם. אם נשאל, אם נעשה השוואה, בין הסיפורים שהיא פסלה לבין הסיפורים שבחרה, ונשאל מדוע, מה היה הקריטריון, מה היה האני המאמין ספרותי שלה, נראה שהיא הייתה לה מדיניות ברורה
ומודעת של אומנות הסיפור. המדיניות הזאת כללה שהסיפורים הראשונים היו ישירים, זועקים, מוחים, צועקים, גלויים, גם בנושאים שבינו לבינה, למשל הסיפור בתוך החשיכה. היו אלה סיפורים רבי פתוס, היו אלה סיפורים רגשניים ועמוסים מאוד. הייתה זו מחאה של מה שנקרא צעירה זועמת, על טיפוח נשים בחברה היהודית המסורתית, כמו הסיפור קדישה, שכבר השם אומר במה מדובר. אבל לא פחות הייתה מהם זעקה מרה על עוני, על סבל, על ניצול, על כמיהה לרוך, על חיבוק, על אהבה, על כל מקופחי הגורל, גברים ונשים כאחד, אבל במיוחד נשים. הרגישות הזאת של לסבל של האחר לא נעלמה גם בסיפוריה המכונסים. היא נשארה בכל יצירתה, אבל דרכי הכתיבה השתנו. את מקום הצעקה הישירה תפסה הצעקה הבלומה. כאילו אנחנו רואים אדם שחקן על הבמה שהוא צועק, אבל שם את ידו על פיו, והצעקה נבלמת, אבל היא קיימת, היא מאופקת. את מקום הפתוס והרגשנות החליפו איפוק ושתיקות. את הביטוי המרומז החליף את הביטוי הישיר והצעקני, את הביקורת הישירה והמאשימה. הביקורת נעשתה הרבה יותר פסימית, הרבה יותר פסימית משום שאין לה פתרון, אין לה כמעט תקנה, והיא זאת ביקורת על מה שקוראים, אני מצטטת, העולם שאינו מתנהג כשורה. זאת ביקורת ומחאה כנגד ציטוט סדרו של עולם. וביחסים שבינו לבינה היא כותבת, וכימה תקנה יש לאי אהבה. זוהי ביקורת חבויה העולם מתוך התיאור. התיאור שקט כביכול, שמתחתיו עולם סוער ומסוכסך. גם אותן יצירות שמסתיימות בכי טוב, הן מגלות שהמציאות מחוץ לעולם הסיפור היא שונה, היא הפוכה, היא מסתיימת בחירה. עם זאת, סיומים לא מעטים הם מפויסים, שקטים, עדינים, מתוך הכרה שהחיים נמשכים למרות הכל. בסיפורי פרשיות יש מקום נרחב לנשים מקופחות. אותן נשים עקרות שלא הצליחו ללדת, ובהתאם למסורת של החברה שבתוכה חיו, נאמצו להתגרש אחרי 10 שנות נישואים, ונידונו לחיי בדידות בשולי החברה. סיפורים כגון בראשית, משפחה, כריתות, נשים שלא היו נאהבות, ושהיא קראה להן גרושות לב, כגון הסיפור הנפלא, פרדל. הרגישות הסוציאלית למצוקתם של עניים, בעלי מום ויתומים, שאפיינה את סיפורי הראשונים, נשארה גם בסיפורי פרשיות. אם כי דרכי הכתיבה כאמור התעדנו והתרחו, והרמז תפס את המקום של הצעקה. סיפורים כגון הניך, הלבן ושברירים. הרגישות הזאת למקופחי הגורל ולעניים מקורה בתקופה שדבורה ברון מצאה את פרנסתה כמורת בית בבתי עשירים, והייתה עדה מקרוב לאורח החיים המפונק והנצלני. למותר להוסיף שעבודה זו כמורת בית הייתה שגרתית לגבי בחורי ישיבה שעזבו את העיירה ועברו לעיר הגדולה ללמוד, וכך מצאו את פרנסתם, אבל הייתה נדירה ביותר כשמדובר באישה. מהתקופה הזאת נשארו סיפורים כגון שפרה, עוגמת נפש, גרעינים, רשע. הסיפור זיווה מחבר את שני הנושאים יחד, טיפוח האישה, האישי והסוציאלי.
אבל לא רק סיפורי המצוקה הסוציאלית הם היו מבוססים על הביוגרפיה שלה. היא הייתה בת רב, ביתו של רב. חיי סטודנטים בעיר הגדולה, היא חיה אותם, מה שנקרא אז אקסטרנים, ואישה אקסטרנית זה היה נדיר מאוד. היא הייתה מורת בית כאמור, היא הייתה סופרת ואישה יחידה בחבורה של סופרים גברים. היא חוותה אירוסים שבוטלו, היא עלתה לארץ ישראל עליית יחיד, היא נישאה לעסקן יוסף אהרונוביץ' שהיה מנהיג, עורך, איש רוח וגם המנהל הראשון של בנק הפועלים, כי אז חשבו שמנהל בנק בבנק הפועלים צריך להיות בן אדם הגון ולכן בחרו בו. היא חוותה אימהות, היא ערכה את המדור לספרות של הפועל הצעיר למרות ששמה לא נזכר בו. היא חוותה פגישות עם אנשים שעלו אליה לרגל לביתה, כיוון שכולם יודעים שהיא הייתה ספונה בביתה ולא יצאה ממנו כל חייה. בספרי קראתי לה אגדת בת המלכה הכלואה בביתה מרצון. העולם הגיע אליה, עלה לרגל אליה וכך היא הכירה אותו והיא לא יצאה מפתח ביתה. כבת רב, כביתו של רב, הייתה עדה למחזות החיים שהתרחשו בבית האב הרב. נשים וגברים שבאו לתנות את צרותיהם, לבקשו לפתור את בעיותיהם, והחלטות שהיה עליו לקבל בדיני אישות, בכל הקשור בחיים בכלל. כפי שבאו לידי ביטוי בעיירה יהודית בליטא, אבל לא רק בה. ואני מבקשת לסיים את דבריי בשתי ציטטות, בשתי מובאות. הראשונה מתוך הסיפור מה שהיה. הסיפור פורסם לראשונה בתף רש צדיחת, 1938, שנה איומה, שנת תרצח, ואני קוראת. אומרים כי בתמורת העיתים נכחדו שם כל אלה ואינם עוד. תזכרו, אנחנו ב-1938. והרי אני רואה את עצמי כמין זכוכית נגטיבית שנשארה רק היא היחידה לאחר שעבד העצם המצולם. כלום לא סומה עליי למען הקים להם לדברים זכר להטביע את רישומי על הנייר. למה הכוונה? זכוכית נגטיבית, כלומר מצלמה. התמונה נשארת לאחר שהעצם המצולם עבד. הספרות היא המשמרת את זכר המקום, האנשים, המאורעות שהיו ואינם. הסיפור הזה פורסם שנה לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה, ודבורה ברון, יחד עם כל סופרי דורה, אלה שנולדו בסוף המאה ה-19 והחלו לכתוב בראשית המאה ה-20, ראו את תפקידם, את שליחותם, כמשמרי הזיכרון של העיירה היהודית ההולכת ונעלמת לנגד עיניהם. הם רצו ביצירתם, בין השאר, לשמר את זיכרון החיים היהודים בעיירה בגולה. אבל במרחק השנים, במיוחד לאחר השואה, נקראים דבריהם כנבואה שחורה שהגשימה את עצמה. ממרחק הימים, לרבות בימינו אלה, אנחנו צריכים להיות אסירי תודה להם על שהשאירו לנו זכר לאותם חיים יהודים שעבדו ואינם ולא ישובו עוד. והציטטה השנייה, שקשורה מאוד לענייננו היום, מתוך הסיפור פרדל. הסיפור פורסם בשנת תשז"ן, 1947, אבל לפני כ"ט בנובמבר. הנשים בעיירה, העוקבות אחר פרדל בשעה שקיבלה את הגט שלה, מדווחות, ואני מצטטת. לאחר ששבה אליה ההכרה בערך עצמה, זקופה שוב, אמרו הנשים, כי יפה היא יותר מאשר ביום חופתה. כי יפה היא יותר מאשר ביום חופתה לאחר קבלת הגט.
ומשפט מקורי ונועז גם בימינו. פרדל הוא סיפור פמיניסטי מובהק הקשור למודעות של נשים, כוחן להשתחרר ולהגיע לעצמאות. זהו סיפור מוקדם ראשוני של מה שאנחנו קוראים היום העצמת נשים. בדמותה של פרדל הגשימה דבורה ברון את אחד האידיאלים של תקופת ההשכלה הרוסית והיהודית גם יחד, שחרור האישה. פרדל היא אישה מודרנית במלוא מובנו של מושג זה. היא פעילה, היא נאבקת ומאבקה מצליח. הסיפור מציג כבר במשפט הפתיחה שלו את פרדל כאישה לוחמת למען אושרה. ואני מצטטת, וזה משפט פתיחה שרבים מצטטים אותו. האישה פרדל אשר גורלה הימר לה והיא נאבקה איתו קשות במשך השנים. היוזמה לגירושין באה מצידה, היא מסדרת זאת בעצמה. היא הבוחרת את בעלה השני, היא המחנכת את בנה, שגם הוא כבר שייך לדור החדש, דור המתגוננים והנלחמים. ומשפט על ההקשר ההיסטורי. זה סיפור שבא לחזק את היישוב כולו, ולא רק את הנשים, בימים הקשים שלאחר מלחמת העולם השנייה, לאחר השואה, לאחר גילוי השמדת העם היהודי, ולא פחות בעיצומה של מלחמת העצמאות, לפני קום מדינת ישראל, שעדיין לא היה ברור מה גורלו של עם ישראל בכלל, ומה גורלו של היישוב היהודי בארץ ישראל בפרט. החיזוק נעשה בדרך של הרחקת עדות, כדי להקיש מתקופה היסטורית רחוקה על תקופה היסטורית אקטואלית, שבמרכז הסיפור אישה. משמעותו של העדות באה לידי ביטוי בסיומו של הסיפור. זהו סיום של תיקון. לפרדל נולד בן, דור חדש, דור המשך, שאיננו חושש, יחד עם נערי החיל האחרים, לעמוד בראש המגינים נגד תוקפיהם גויי הסביבה, שצמאונם לדם ישראל גדל, ולהשיב מלחמה שערה, עד שהניסו והעיירה שקטה. שתי מובאות אלה, מעט מהרבה מאוד, מעידות על חשיבותה האקטואלית גם היום של דבורה ברון. סיפוריה מעמידים במרכזם את החלשים, המקופחים, הלובי החיים, אלה שהחיים הראו להם והם מחפשים טיפה של חום, אהבה והערכה. סיפוריה קשובים במיוחד לנשים המקופחות מכולם. זהו קיפוח בתוך קיפוח. גם בשל ההלכה היהודית שהעמידה במרכזה את הגברים וגם בשל מעמדן הנחות לאורך השנים. אלה הם נושאים אנושיים כלליים שכוחם יפה תמיד מעבר לזמן ולמקום. ההווי של סיפורי הנעוץ בעבר, אבל המציאות המתוארת בהם והמשמעויות העולות מהן על זמניות שכוחן עומד להם תמיד. תודה. תודה רבה רבה לפרופסור נורית גוברין על הדברים המחכימים תמיד. אני האמת לא יכולה לתאר דרך טובה יותר לחגוג את חנוכת אגף דבורה ברון בפרויקט בן יהודה. האגף הזה ממש נחנך לפני האירוע הזה, ממש לקראתו, וזאת בזכות התיקון לחוק זכויות יוצרים שמאפשר לנו החל מ-2019 להנגיש יצירות יתומות באתר. אז שמחה וחגיגה גדולה ותודה רבה.